פרשת השבוע, פרשת עקב. הפרשה פותחת ועקב תשמון בקולי. אומר רש"י הקדוש, מה כמובן עקב תשמון בקולי? מה זה עקב? שאדם דש בעקביו, מצוות שאדם מזלזל בהם. והכוונה בדבר הזה, שאני מקיים המון מצוות, כל יהודי מקיים ברוך השם, כל יהודי, אפילו הפושעי בישראל, מלאים מצוות כרימון. אין, זה הגמרא מפורשת אומרת ככה. אבל הבעיה שאדם לא מעריך את מה שהוא עושה. הוא דש בהם. אדם צריך לדעת, להכיר את עצמו, להיות שמח מה שהוא עושה, להיות בשמחה לדעת שכל מצווה שאתה עושה, זה מצווה עצומה. אתה צריך לדעת להכיר את האדם שאתה מתחיל, מצווה גוררת מצווה. ברגע שאדם, הוא שמח מה שהוא עושה. הוא מתמלא שמחה, מצווה גוררת מצווה. מה זה מצווה גוררת מצווה? הוא רוצה ממש לקיים עוד מצווה ועוד מצווה, ובורא עולם מזכה אותו לזכה עוד, אבל מתי הוא יזכה לזה? שהוא יתחיל להעריך את מה שהוא עושה. ברגע שאדם מעריך את מה שהוא עושה, הוא עושה זה בחשק, יש לו רצון, יש לו התלהבות, יש לו זריזות, הוא מקיים עוד מצווה ועוד מצווה. לכן התורה אומרת לך, עליך להעריך את מה שאתה עושה. עליך לדעת שמה שאתה עושה זה דבר עצום. ברגע שאתה יודע את הדבר הזה, שמה שאתה עושה הוא דבר עצום, לכן אתה מקיים עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. אז אתה מגיע לדרגה של שכר מצווה מצווה. מה כמובן השכר מצווה מצווה? שהאדם כל כך התעלה, בזכות מה? בזכות זאת שהוא הריך את עצמו, הוא מגיע לדרגה כזאת שהוא שכר מצווה מצווה, אין שכר מצווה מצווה, שהוא אומר לבור עולם, הוא עושה מצווה, אני רוצה, השכר שהמצווה שקיימתי, מה השכר עליה? שתזמן לי עוד מצווה, ותזמן לי עוד מצווה, ותזמן לי עוד מצווה. תראו מה זה, איפה, איזה דרגות אפשר להגיע. שעד כדי כך הוא מגיע לדרגה גבוהה, השכר שהוא רוצה, שבור עולם יזמן עוד מצווה. למה? כי הוא התחיל להעריך את עצמו. אדם אומר, לא שווה כלום, אני מסכן, אני... זה לא ענווה מכילה, זה סטרחה, זה יצר הרע. בור עולם, אדם צריך לדעת שהוא צריך להעריך את עצמו. אתה לא יכול להגיד שאתה לא שווה כלום, אתה שווה מיליונים. תתחיל להעריך את המצוות שאתה עושה, ואז תראה איך המצוות שלך היו כפולות מכופלות, ואתה תעשה כל הזמן רק מצוות ומצוות.